נראה שבממלכה המאוחדת החגיגה חייבת להימשך. אחרי הטקס, המטס ומסיבות הרחוב, אתמול הגיע מופע ההכתרה המיוחד. על הבמה, ליונל ריצ'י וקייטי פרי שהצליחו לגרום אפילו למלך היבשושי לקום מהכיסא. וגם החבובות. We're in the royal box. השחקן תום קרוז. Private to private, your majesty. You can be my wingman anytime. ויורש העצר על תקן הנואם המרגש. Grandmother said when she was crowned, coronations are a declaration of our hopes for the future. And I know she's up there, fondly keeping an eye on us, and she'd be a very proud mother. We are all so proud of you. אחר כך הגיעו המלך והמלכה להפתעה משלהם בטלוויזיה האמריקנית. Surprise, I have a surprise. Please. Yes. Yes. All night long. Thank you so much for your brilliant performance. במסיבה המלכותית צפו יותר מעשרה מיליון בריטים, ובכך הסתיימו רשמית החגיגות. כמעט. היום בבריטניה, במעין איסרו חג של ההכתרה, ציינו ברחבי הממלכה את יום העזרה הגדול, אירוע שנועד לעודד אנשים להתנדב בפעם הראשונה. There's something, it makes us all a better person when we get involved and we extend our network and we meet new people and we develop new friendships and we feel like we're doing something positive. גם הפעם בני משפחת המלוכה יצאו לדגמן רוח התנדבות. הנסיך והנסיכה מווילס ושלושת ילדיהם יצאו להתנדב עם שבט הצופים המקומי באזור ווינדזור, עזרו לבנות את הבקתה שלהם וגם נהנו ממרשמלו במדורה. ההכתרה המלכותית נתנה לבריטים סוף שבוע שכל כולו נוצץ וזהב, אבל היום כבר חוזרים לשגרה. העיתונים המקומיים קטלו את המופע וחזרו להזכיר לציבור הבריטי את הבעיות האמיתיות של החיים בממלכה, בעיות שאיתן יידרש להתמודד גם המלך החדש.